I want to welcome Rav Ambel Shlita. It's a big zechia. We're very happy to have you here. Thank you for Rabbi Aaron Zaltz for arranging it. I'm just going to ask you, understand English? No? Okay. One second. Give over your request. He has a request. If you can speak a little bit slowly. אז אני אגיד, ברוכים הבאים, רבינו, רב אורי, יש לנו כבוד שזה כבר פעם שנייה, אולי זה גם פעם שלישית במובן מסוים של שיעור, זה כחבלקה, אז כנראה שאנחנו חושבים שיש לנו מה לשמוע, באמת יש לנו מה לשמוע, וזה באמת כבוד, ותודה לידידנו רב ארן שסידר את זה, ויש לנו בקשה, מכיוון שלצערנו השפה היהודית, הלושן שבו דברי הנביאים, זה לא שפה שאצלנו כל כך רגילים לדבר בזה, אז תדבר יותר לאט, ואם יש מישהו, if there's anyone that doesn't understand, please raise the hand, we'll make sure that we'll interpret it to English, Yiddish, maybe all any other languages. Aaron, if you could sit over here. Aaron, if you could sit over here and be an alert if he uses a fancy word, because you know both language, immediately you can just translate it, okay? כן, אז אני גם מבקש באמת, אם יש משהו שלא מבינים, או בגלל העברית שלי, או שלא הסברתי מספיק, אז פשוט אתם תהיו אחראים, תבקשו כדי שאני אוכל להיות רגוע, שאם יש משהו, אז תעצרו אותי, בסדר? הסיפור הוא כזה, שהכותרת באמת כתבתי, תכננתי לדבר על אחיה השילוני, אבל לא אחיה השילוני במובן של נשמות, אני לא מבין בזה, אלא הנושא שתכננתי לדבר היה על אנטי ממסדיות. ממסדיות? אנטי ממסדיות. כתנועה של תיקון, איך כשרוצים לתקן את הציבור, movement. כן? כשרוצים לתקן את הציבור, לתקן את החינוך באופן אנטי-ממסדי, בגלל המקור, אני לא יודע אם הבעל שם טוב התכוון לזה, אבל באמת המקור של תנועה שבאה נגד הממסד, להחזיר את היהדות היותר אותנטית, זה אחיה השילוני. זה הסיפור של אחיה השילוני, ולכן רציתי לתת סקירה היסטורית לדבר על הנושא הזה של תנועות תיקון, עד כמה זה יכול להיות באופן אנטי-ממסדי, או איך אפשר לפתור את הבעיה הזאת. זה בעיה זה הסוגיה של אחיה השילוני. מה הבעיה? מה הבעיה? אין שום בעיה, רק אחר כך אמר לי אהרון שעדיף לבחור נושא יותר, נושא שונה, אז החלפתי נושא, אני מתנצל, אבל אין בעיה, אם תרצו בפעם הבאה, אפשר לדבר על האנטי-ממסדיות ביהדות. זה מעניין אותם. זה גם נושא חשוב, כי... כגלו, היתר אותם בחיר. למה הצעת... הוא יודע מה שהוא אומר, אפשר לסמוך עליו. אני שואל, אני לא בטוח. אנחנו מודים לך. אנטי-אסטאבלישמנט. אנחנו לא יודעים מה זה אנטי-אסטאבלישמנט, אנטי-ממסדי, אנחנו לא שייכים לחדר הזה בכלל. זה סיפור של הנביאים ושל כל העולם. אני מכיר אותך, חיים. טוב, אז הנושא שהחלטתי לדבר זה נושא עקרוני, אפשר לקרוא לזה שכל התורה זה בעצם, יש בזה מה שנקרא בבריסק, שני דינים, כן? שני דינים זה קוד, אני אומר, שני דינים, ואני אסביר מה הנושא. יש איזושהי שאלה, פליאה, כשמסתכלים על התורה, אנחנו מסתכלים, מצד אחד, התורה מאוד יפה, מאוד ידועה בכל העולם, אפילו, כמביאה בשורה מאוד מיוחדת, מאוד חמה וכו'. מצד שני, אנחנו מסתכלים על איך זה בפועל, ואומרים, האם זה הדבר הכי יפה בעולם, או שזה הדבר הכי כושל בעולם? מה הולך פה? זאת אומרת, אם זה היה משהו באמצע, יש דברים שהם באמצע, לא הכי מרשים ולא הכי מכוער. אבל זה לא. זאת אומרת, היהדות מצד אחד זה משהו מרשים מאוד,
ולא צריך את הציונים שלי. מצד שני, יש בחינה שאתה מסתכל בפועל, ואתה אומר, מה הולך פה? זה התורה, זה היהדות, זה עם ישראל. בזמן שניתנה או כהיום? אני מדבר על היום. אמר ליום. אבל כן. אז זה באמת שאלה שאפשר לשאול על נותן התורה, כי התורה היא באמת כביכול במרכאות נכשלה הרבה פעמים. אפשר כמובן להאשים את עם ישראל ולהגיד, השם נתן תורה יפה. היהודים נכשלו, הם עבדו עבודה זרה, הם עבדו שנאת חינם, אפשר להאשים אותנו. אבל השם הכיר אותנו כשהוא נתן את התורה, אז אי אפשר להגיד, היה צריך להתאים את זה כן, למציאות, זה לא שרק אנחנו אשמים. אז באמת יש פה שאלה איך השם כנותן התורה, איך הוא עושה דרך שהתורה היא לא בדיוק עובדת, הרבה תקופות, ואז מה אחר כך פתאום איך זה כן יצליח? מה הוא יעשה? הוא יביא תורה חדשה, יסביר את התורה מחדש, איך פתאום... מה הכוונה לא עובדת? אם לא עובדת. עבודה זרה, חורבן בית ראשון, שנאת חינם, חורבן בית שני, כולנו מכירים המון באגים, המון חורבנות שקרו לאו דווקא מסיבות חיצוניות, אלא מסיבות פנימיות. והנביאים, וכן. אז מה השיטה? אז אני אומר שהשיטה שלו היא מה שנקרא שני דינים, אני אסביר. הרעיון הוא כזה, בעצם אפשר לומר שהיהודים היום בתפיסה היהודית שלהם מתחלקים לשתי קבוצות, ואני אגדיר את זה לפי שיטות לימוד, אבל זה קבוצות לא בשיטות לימוד, קבוצות בתפיסת היהדות, כן, בכל התחומים, וזה בריסק וחזון איש. בריסק וחזון איש, אבל זה לא הולך להיות שיעור עכשיו בלימוד או על בני בראון, זה פשוט הגדרות שהן נכונות לכל התחומים. כן? בשיטה הבריסקאית, מה הוויכוח הגדול לענייננו בין בריסק לחזון איש? האם כל התורה לא מובנת לחלוטין, או האם כל התורה מובנת לחלוטין? בשיטת בריסק, אז אומרים, כל התורה לא מובנת, הכל זה גזירת הכתוב, הכל זה דין, זה גדר, לא שואלים למה, כל אחד מכיר את הדברים. אז זה לא רק בלימוד, כן? זה בעצם משהו כללי בכל התחומים, שאומרים, אנחנו לא מבינים בכלל את אלוקים. ומה אנחנו כן? אנחנו ציווי, מצווים. ציווי, ראש סטייט, כן. חזון איש וחזונישניקים, כמו שבריסק זה לא קרב חיים, אלא בריסקאים, התנועה. חזון איש שאתה רוצה, נו. לא, הרבה חזונישניקים, לא. שלב גדליה. אני עוד לא אמרתי אם אתה כבר, אומר שאתה כבר יודע ויש לך כבר, אין קויס וין שויבו. אין קויס וין שויבו. כן. חזונישניקים. לא בדיוק. אומרים, לא, זה לא בדיוק, זה הכללה, זה מודל, בשביל להבין את סוגי היהדות. זה אמרתי, חזון איש שאתה זה מודל. פילוסופים. אתה חושב גם חזון איש רבי ולנדר, לא בטוח, נו. לאיפה נגיע? לא, אני אומר... החזונישניקים, כהיפוך של בריסק לענייננו, אומרים, כל התורה מובנת, הכל הגיוני, הכל אנחנו מרגישים, ואנחנו גם פוסקים הלכות ולומדים ומקיימים את המצוות ומכריעים לפי הרגישים שלנו. נראה ככה, יש לזה המון פתגמים ובדיחות, ספרים שלמים, כן? אז אחת הבדיחות הטובות שמקדע את זה, זה שפעם החזון איש אמר על חידושי רבינו חיים הלוי, שאין רבינו אלא בראשונים. זאת אומרת, אין רבינו אלא בראשונים. קדיש רבינו חיים הלוי. אין חזון אלא. כן, אז הבריסקרוב אמר בחזרה על החזון איש, אין חזון אלא בנביאים. כי הוא יושב ואומר מה נראה לו, מה זה... לא משנה הבדיחה, זה המודל. עכשיו, זאת אומרת, בעצם זה שתי צורות להבין את היהדות באופן כללי. וזה נידון שהתחיל כבר ברב סעדיה גאון, יש לזה המון מקורות. בכוונה אני לא רוצה להיכנס ולהביא את המקורות מרב סעדיה ואחר כך. כי השאלה הזאת היא האם היחס בין השכל לבין ההתגלות, בלשון ימי הביניים. השכל וההתגלות. אבל יש לזה המון ניואנסים, לכן לא רוצה להיכנס. המון ניואנסים, זה מתאים רב סעדיה, אחר כך המונה הרמב"ם, כולם. השכל וההתגלות. אז יש שיטה שאומרת, היום, היהדות מחולקת באמת בהכללה, כך, שיש שיטה שאומרת, השכל, או החוויה גם, זה לא רק השכל, לענייננו היום, זה כבר לא העולם של ימי הביניים, זה גם החוויה, הרגש, כן? המצפון, כן? המוסר, האני,
כן? האם האדם, השכל שלו והחוויה שלו, זה דבר שהוא שונה לחלוטין, ההתגלות היא משהו אחר לגמרי, וזה כמו התפיסה הבריסקאית, או שלהפך, אני מוצא את זה בתוך עצמי, וזה בחוויה שלי, וזה המחשבות שלי, וזה המצפון שלי. ואני באתי לפה כדי להגיד משפט אחד, שאמרתי אותו כבר פעם באירוע גדול שהיה לנו בנחלאות על הנושא הזה. היה איזה פאנל על הנושא הזה עם דוברים. אמרתי להם בהתחלה, אני אומר ששניכם מחוץ ליהדות. שתי הדעות האלה הן מחוץ ליהדות. בגלל האמירה המרכזית של היהדות היא שיש דיאלוג בין שתי הדברים האלו. בין ההבנה שלנו לבין באמת החלק הבריסקאי, שהוא מה שמעבר, מה שלא מובן, מה שמעל. שיש אפשרות של דיאלוג בין שתי החלקים. פה מתחיל, השער ליהדות מתחיל פה. ולכן, סליחה על ההכללה, כדי לחדד את הנושא. אם אתה בריסקאי, הכללה זה... אם אתה בריסקאי ואתה מבחינתך, היהדות היא כולה ציווי, או שאתה לצורך העניין חזונישניק, והיהדות היא מבחינתך כולה מובנת, מורגשת, שניכם מחוץ לשער של היהדות. היהדות מתחילה מתוך הסבר שיש דיאלוג בין שתי הצדדים. זה הנושא. אז למה אני אומר שזה שני דינים? כמו שאני בעצם הולך להסביר גם את השיטה של החזון איש דרך שני דינים. שבעצם היהדות כולה בנויה בעיקרון הזה של שני דברים, ושני הדברים האלה הם באמת כותרות על, שהיהדות חייבת, התורה חייבת להיות בנויה מהדבר הזה שהוא נראה כסתירה. אני צריך להסביר באמת איך ייתכן דיאלוג. איך ייתכן שאני אומר שיהודי חייב להיות גם בריסקאי וגם חזון איש. יהודי של חז"ל, של מתנתוריה? כולם, יהדות, השער ליהדות. הרעיון. הכל. איך שנמסר בסיני כאילו כביכול? גם, כן, כן. זה היה הטנשן גם כן? בזמן הזה? כן. כן. יש מקורות מתורה, יש מקורות מחז"ל. אבל זה באמת מכלול של היהדות, שחייב להיות הדיאלוג בין שתי הדברים, ושני הצדדים האחרים הם מחוץ ליהדות. עכשיו, האם אני אומר שצריך להוציא אותם מהבית כנסת? כמובן שלא. אבל זה לא היהדות. זה אי אפשר ככה להבין ולחיות את היהדות. מה המקורות לזה? הרמב"ם בלי הרעבד. עכשיו אני אסביר. מה? הרמב"ם בלי הסוג של הרעבד, זה לא רמב"ם וזה לא רעבד. רק שניים ביחד. על הרמב"ם... לא, במקום שאומר שתפיסה אלוקית זה אנטומורפיסיזם. הרב זה לא מגיש השלישית, או רק צירוף? זה לא שלישי. זה לא שלישי. צירוף של שתיים. זהו, הצירוף פה הוא שלישי, בגלל שאנשים לפעמים לא קולטים... דיאלוג. כי אנשים לא קולטים את הסתירה, אני אביא דוגמאות. שנייה, אני אביא דוגמאות. אני לא רוצה, כאילו, כי אני לא יודע מה אתה תגיד, אבל פשוט להעביר. כאילו, לכל ערב, למה צריך אוריה בשביל זה? לכל זה דבר פשוט. שכל הזמן, גם חזון אישניק מנהל כל הזמן שיח עם המקורות. לא. אי אפשר סתם, שנייה. אי אפשר סתם להגיד דברים, סתם, וכל הזמן, גם, אני לא חושב שחזון אישניק זה הדגם, אבל בואו נגיד, מי ש... אבל הוא יוצא מהנחה שהמקורות הם הגיוניים. כן, אבל כל הזמן, גם כשמשהו לא מובן בשבילו, וגם כשמשהו מובן, הוא צריך איזה עוגן, כל הזמן עוגן מקראי. הוא מקבל את הסמכות, הוא מקבל את הסמכות, אבל הוא יוצא מההנחה שהמצווה שכתובה בתורה היא הגיונית. וההנחה הזאת... אבל זה בפתגם, אין לנו מעקמים את השכל. הוא לומד, הוא אומר, כך כתוב בפסוק, אין מה לעשות. בסדר. אבל ההנחה שלו היא שהפסוק הוא הגיוני. אבל כל הזמן הוא צריך לנהל דיאלוג עם הפסוק. אבל הוא יוצא מההנחה שהפסוק הוא הגיוני. זה הבעיה שלי, לא שלי, של היהדות. הבעיה שלי היא מה? עם מי שטוען שהכל הגיוני. הוא נכון שהוא מנהל דיאלוג עם הטקסט, אבל הוא יוצא מההנחה שהטקסט הגיוני. הוא חייב למצוא את ההיגיון בתוך הטקסט. כן, הוא אומר הטקסט הגיוני, אם אני עדיין לא הבנתי, לא נורא. הוא חושב שהטקסט הגיוני. כן, בוודאי שכן. ומה אתה אומר? מסוגיה כבר מרצה, טוב, שאלה הפוכה, הבריסקאי חושב שהטקסט לא הגיוני או שהוא לא הצליח לא היגיון שלנו, לא אפשר להשיג השכל בכלל. שבתוך הבריאה, לא השכל האנושי. שכל אחר. אוקיי? אז אנשים לפעמים לא קולטים את הסתירה שבין שתי הצדדים, ולכן לפעמים מציעים איזשהו פתרון קל, אומרים, טוב, גם וגם, שיהיה גם וגם. אבל באמת זה סתירה, זה לא גם וגם, לכן אמרתי דיאלוג, לא גם וגם. אני אסביר למה אי אפשר גם וגם. לא כל דבר אפשר גם וגם. כן,
בעצם זה בעצם, כשאומרים לך, אפשר לראות את זה באופן כללי בעולם, על דתות ועל מוסר. כשאומרים לך אדם דתי, לאו דווקא יהודי, כן? דתי, או אדם מוסרי, כן? אז, או אדם מאמין. אז יש לזה שתי פירושים. אדם דתי, מה זה אדם דתי? אפשר להגיד, אני רואה אדם דתי, אני רואה אדם שחושב שהוא מבין. כן, הוא יודע הכל, יש לו איזשהו... תשובות לכל השאלות. השקפת עולם. יש לו השקפת עולם ארוזה, סגורה, מלאה ומוחלטת. אני אדם מתלבט, אני אדם פתוח, אני אדם חושב. הוא אדם שיש לו, קיבל מאבא שלו, אריזה שמסבירה את כל הדברים, חושב שהוא יודע. ואז אני, נגיד כאיש מדע, יכול להגיד לו, תקשיב, המדע עוד יתקדם, זה מוקדם מדי לקבוע את הכל. אתה מכיר את ה... כן? דתי, אדם שמבין. מצד שני, כמובן, שהרבה פעמים אתה רואה אדם דתי, אתה אומר, דת, זה האדם שאומר, תקשיב, אנחנו לא מבינים כלום. לא פרימיטיבי, מתוך באמת עומק, שאומר, אנחנו לא מבינים. לא, מה זה דתיות? שדתיות זה אומר, אנחנו לא מבינים. זה שתי סוגים שדתיות משדרת. אנחנו מבינים, אנחנו לא מבינים. זיך ציפרשטיין, willst nicht, pusht weg. קבלת עולם או שזה... לא, כן, אבל בשפה האוניברסלית אני אומר. אותו דבר מוסריות. יש מוסריות שהיא בעצם אומרת, אנחנו יודעים איך לסדר את הכללים. ויש מוסריות שהיסוד שלה זה, אנחנו לא יודעים הכל. גם במוסריות, אפילו אתאיסט, מוסריות. הרגש המוסרי וגם אמונה, זה אותו דבר. יש אמונה שזה, אמונה, אני יודע. ויש אמונה שבעצם היא אומרת, אמונה, אני מבין שיש דברים מעבר לידיעה שלי. זה, בכל המונחים האוניברסליים האלה זה משחק שתי המונחים האלה. זה נקרא דתיות של ציות ועוד דתיות של טעמים. כן, כן, אמרתי שזה מתחיל בסוגיה ההיא. אז עכשיו, הקושי הגדול לאנשים, מה בעצם נותן לי, זה אם אני אומר שאני לא מבין, אז בעצם אם אני לא מבין, אז לכאורה, אז זה לא אומר לי כלום. איך יכול להיות דת של אני לא מבין? איך יכול להיות מוסר של אני לא מבין? איך יכול להיות אמונה שאני לא מבין? אם אני משהו שאני לא יודע, אז אני לא יודע אותו, אוקיי? היש ישנו והאין איננו. אז זה שיש משהו שאני לא מבין, שהוא מעבר לי, לכאורה, בסדר, אז יש. מה הוא רלוונטי לי? מה זה נותן לי? איך הוא יכול לתת לי משהו לחיים? איזשהו מוסריות, ערך, דרך. אם אני לא מבין אותו, אז בסדר, כשאני אבין אז נדבר. אוקיי? אי אפשר לדבר על מה שלא מבינים, ואי אפשר גם להתנהג. זה לא תגיד, אתה לא מבין, אוקיי? אם אני לא מבין, אני לא יכול לחיות את זה. כי אתה לא יכול לחיות לפי דרך שאתה לא מבין. אתה לא מחשב, אתה לא יכול, בגלל שהדרך היא כתובה במילים. והמילים האלה אתה צריך לדעת מה הכוונה בהם, ומה רוח הדברים, ואיך להבין אותם. אתה לעולם לא תוכל לחיות עם משהו שאתה לא מבין. אין דבר כזה. למה, אם זה דברים פרקטיים, מה לעשות? אין פרקטיים. פרקטיים תמיד פתאום נהיה איזשהו משהו טיפה אחר, ואז אומרים, רגע, מה הכוונה, מה הגדר, איך תדע? איך תדע? לא תדע. אתה אומר עכשיו, יש טענה גדולה, בריסק, שעצם הטיעון, שאנחנו לא יודעים למה, מה כתוב, זה קשר לוגי בזה. זה מה שאמרתי, שיש פה תמיד כשאתה מגדיר, אתה אומר משהו. שיש פה קושי עם הצד של המעבר. אבל זה, כמו שהראיתי במונחים האוניברסליים, יש כן משהו שבן אדם, יש משמעות לזה שמשהו הוא מעלינו ואנחנו לא מבינים אותו, זה כן, זה אמירה. זה אומר לנו אמירות, זה אומר לנו משהו. זה... קודם כל זה נותן לנו איזשהו חיבור לאינסוף. זאת אומרת שאנחנו מבינים שכל ההבנה שלנו היא בעצם, היא לא הכל, אלא היא חלק מדברים יותר גדולים. וזה, מה זה עושה לנו, איזה אמירה יש לזה? זה נקרא בשפה הפילוסופית, קוראים לזה דתיות של הסגבה ומסתורין. כן, כן, אבל המסתורין הזה לא בשביל שאנשים כאילו... יש לי אחיזה בזה. כן, אז יש את זה בממד של הקדושה, בספר הקדושה, ויש ממד יותר פשוט, שזה כבוד. כבוד, אדם, אם הוא מבין שהחיים הם לא רק מה שאנחנו רואים, הוא הרבה יותר מכבד את עצמו, מכבד את החיים, מכבד כל דבר, מכבד את המציאות, מכבד את הבוקר. הוא מכבד, הוא מבין שזה לא רק מה שאנחנו חושבים, כן? זה כבוד, זה נותן המון כבוד. כבוד למי? לעצמו? גם, לכל דבר שבבריאה. הכל הרבה יותר, אתה מבין שזה לא רק מה שאנחנו מבינים. בעצם זה חלק מהרבה יותר.
אבל זה פחות והולך עכשיו, כפי אמרת, the God of the gaps, זה האי אדיר. מצמצם את הפערים, ככל שאתה יודע יותר, אז זה לא נכון. אז המדע מצמצם את הפערים במובן של ההסבר של הלוגי. אבל לא מה שיש. במובן שיש מובן הפוך. שזה שבעצם... אפילו כשאתה מבין? בהבנת המשמעות. בהבנת המשמעות. אתה אומר, מה הולך פה? אורי פגש אותנו ביום שישי ואמר, אנחנו קצת הופתענו, אבל ככה אורי אמר, אני מקווה שהוא לא יכחיש, אמר, תקשיבו, הבריאה פה זה סוד. כל הבריאה זה סוד. מה קרה שאורי מתחיל לדבר על הסוד? אז הוא אמר, אחרי הכל, בן אדם בא לפה ל100 שנה, עושה מה שעושה, ופתאום הוא הולך, יש פה איזה סוד. הדבר הזה שבן אדם מבין שהחיים והבריאה, יש בהם איזה פלא מבחינת המשמעות, לא מבחינת החוקיות של הטבע. מבחינת המשמעות, מה זה? למה זה? מה קורה פה? מה המשמעות של זה? בזה הפערים לא מצטמצמים, אלא להפך. יש פה איזה פלא, איזשהו, וזה נותן לך תפיסה שהיא מוסרית ודתית וזה כבוד. הרבה פעמים מדברים על זה בהקשר של קדושה, אבל זה גם משהו של מוסריות ושל כבוד ושל מידות ואמונה וענווה, המון תובנות לבן אדם בכל הרבדים. אז הלא נודע הוא לא שותק, כן? הלא נודע, השתיקה שלו היא משמעותית מאוד, להמון דברים. אבל עדיין חושב שדרך לימוד זה מאוד קשה. אל תקח אותי עכשיו לדרך לימוד. לא, דרך לימוד שבאמת זה מאוד קשה. אם אתה לא יודע את הלמה. אל תדליק אותי, אל תדליק אותי. הוא מגיד שיעור, צריך לקחת את זה לשם. עכשיו צריך להסביר את אז באמת זה שתי תנועות שיש ביניהן סתירה מאוד גדולה, ואי אפשר באמת ככה ליישב אותם כלאחר יד ולהגיד גם וגם, כמו שאמרתי, ולכן אמרתי דיאלוג. דיאלוג זה איך ייתכן דיאלוג. אז יש פה איזה באמת, נגדיר כמה הגדרות, איך ייתכן שיש בתורה באמת את שני הדברים האלה. אז זה גם עניין מה שנקרא רצו ושוב. יש במחשבה מושג של רצו ושוב, והניסיון להבין את העולם ואת התורה לא דרך רצו ושוב, אני אומר, הוא מחוץ ליהדות. כי בלי הרצו ושוב הזה, שאתה אומר, כן, אני מתפלא ואני שומע פה איזו שתיקה גדולה ואיזה מימדים מעבר, ובלי זה שאתה אומר, לא, אני לגמרי חווה ומבין, וזה חייב להיות רצו ושוב, כי כשאתה חווה את זה, אתה לא חווה את זה. אתה לא יכול שתיהם ביחד, זה לא גם וגם. בבוקר עד 12 נלמד מובן, אחר כך נתחיל ללמוד, לא עובד ככה. בכל סוגיה יש שתיהם. בכל דבר, וגם בחיים. בכל דבר, גם אתה עומד לפני השם. גם אתה עומד לפני השם, גם אתה, כל דבר. כל דבר יש את הרצו והשוב הזה. חייב להיות רצו ושוב. The back and forth. רצו ושוב, בעצם יש לזה בפילוסופיה, קוראים לזה בעצם, מבחינה מסוימת, דיאלקטיקה. הדיאלקטיקה, פילוסופיה של דיאלקטיקה. עכשיו, וזה בעצם מה שאני אומר, זה איזשהו ויכוח מאוד חזיתי עם כל הפילוסופיה הישנה. לא הפילוסופיה ממש המודרנית, אלא הפילוסופיה עד לפני 150 שנה. כי הפילוסופיה, מסוקרטס ועד לפני 150 שנה, היה לה מטרה לתת הסבר אחד לכל המציאות. ואני אומר, מי שעושה את זה, מראש הוא טוען, אפילו לא מקשיב להסבר שלו. אם אתה חושב שאתה יכול לשטח, לתת תמונה אחת של החיים, של הבריאה, של המוסר, אז מראש אתה לא זוכה במכרז בכלל. זה מתנאי המכרז, כן? באמת הפילוסופיה החדשה היא באמת שונה. איך במכרז באנגלית? auction. מכרז. You're not part of the discussion. אני אומר, זה מתנאי הזכייה במכרז, בגלל שהעולם הוא לא כזה. חוץ מזה שהיהדות לא כזאת, גם העולם לא כזה. יש פה דיאלקטיקה, וזה הפילוסופיה הדיאלקטית. באמת היה פילוסוף דיאלקטי גדול. מה אתה קורא יהדות? לא התנ"ך, יהדות של חז"ל. למה אתה עושה חילוקים בתוך היהדות? בסדר, אוקיי. לא. אני אומר, המקור של שני, אם אתה שואל כבר, למה אני אומר שהתורה כולה בנויה בשני דינים, שזה לא איזושהי מילה של רב חיים? בגלל שבאמת החמישה חומשי תורה, כולם הרי אנחנו יודעים כבר היטב את השיטה המאוד בולטת שהיא כתובה. התורה כתובה בצורה של סתירות. מה? הכל מלא סתירות. וזה לא פה ושם, פשוט זו שיטת כתיבה. שיטת הכתיבה של החומש היא שיטה של לעשות סתירות. כן, שיטת הכתיבה. עכשיו, איך קוראים לזה בחז"ל, לשיטת הכתיבה הזאת? קוראים לזה י"ג מידס, שאומרים של רבי שמואל. זה שני כתובים המכחישים, כלל ופרט. כלל ופרט זה גם סתירה.
והסוגים של בנייניו, שאחד ככה ואחד ככה, ואם אפשר לעשות אותו מהצד או אי אפשר, ופרחה. כל התורה כתובה בשיטה הזאת, זה הכללים של חז"ל, אבל זה פשוט, אתה קורא בפשט, במחקר, כל התורה ככה כתובה, זה שיטת כתיבה. אז זה לא רק סגנון כתיבה, זה הסגנון, להבדיל, אומרים הסגנון הוא האדם. הסגנון הוא המסר. כן, המסר של התורה הוא שהבריאה היא לא פילוסופיה אחידה. שיש בבריאה, אתה לא יכול להבין ולחיות נכון. יש כמה וקטור, כל מיני וקטור. כן, כן. זה, שני דינים זה הבסיס של התורה, ואחר כך זה חוזר לאורך כל הדרך. ולכן זה, הכותרת של הכל זה באמת שמצד אחד יש את העולם של הבריאה של ההבנה, מצד שני יש את העולם של המסתורים. שני דינים הפוכים אחד משהו. כן, שני דינים שהם מתנגשים, כן, כן. אז יש הדיאלקטיקה, הדיאלקטיקה בעצם, הפילוסוף הידוע ביותר, זה מי שהמציא את המושג הזה בפילוסופיה, אז קראו לו הגל. וכמעט אין אדם מושחת בעולם שהוא לא מהתלמידים שלו. מחפשים. כי היה לו תלמידים גם ימניים וגם שמאליים, גם מרקס היה התלמיד שלו, וגם הפשיסטים ימניים, מה? היטלר. נאצים, כן, כמעט לא היה פה איזה מושחת בעולם שהוא לא אמר שהוא הגליאני. היא מדבר על הספקטרום, כל אחד נמצא בספקטרום, ימין השמאל. כן, התלמידים שלו מאוד קיצוניים, זה המכנה המשותף שלהם. קיצוני מאוד, קיצוני מאוד. רגע, גם הרב קוק. לא, אמרתי שלא מצאנו אדם מושחת שהוא לא אמר שהוא הגליאני. כי הפילוסופיה הזאת היא מובילה לקיצוניות. עכשיו, איך זה יכול להיות? לא כל הגליאני מושחת, אבל כל מושחת הוא הגליאני. לא כל הגליאני מושחת, אבל כל מושחת הוא הגליאני. למה הפילוסופיה הזאת של דיאלקטיקה מובילה לקיצוניות? למה זה מוביל לקיצוניות? כי פה אנחנו צריכים פשוט להגדיר מה ההבדל באמת בין השני דינים של התורה, הרוצה ושויב, הדיאלוג, לבין הדיאלקטיקה ההגליאנית שבאמת החריבה את העולם כבר מדי הרבה פעמים, מה שנקרא. ניסינו כבר. לא רוצים לנסות עוד. כן, תן משל על דבר, רגל, כאילו, שאמר שיש... כן, אני אגדיר את ההבדל, ואז אני אתן משל מצוין. אפשר להסביר את זה. כן, אני אתן דוגמה ואני אביא את הדוגמאות, אני אגדיר את ההבדל ואביא את הדוגמאות. לפני שאתה מגדיר את ההבדל, תן משל, אתה רוצה להגדיר, מה שונה הגל מהתורה? תן משל, כאילו. לא משל, אתה יודע מה, אולי אני אגיד מה הגל אומר על רגל אחת, ואז נוכל להגיד את ההבדל. הגל בא ואמר, כולכם הפילוסופים טועים, כמובן כל פילוסוף ככה אומר, כולם טעו, הפילוסופיה זה לא איזשהו תפיסת עולם שאתה עומד ומסביר את העולם, אני עומד פה, זה אחר כך נהיה סוגיה גדולה בפילוסופיה, הצופה, האני, וההכרה, והמסביר, וההתכוונות, אז הוא אמר כך, זה לא אתה עומד ואתה רואה, אתה מסביר את כל העולם, לא כך, אלא העולם עצמו, כדי להבין אותו בעצם, העולם עצמו הוא דיאלקטיקה. זאת אומרת, העולם עצמו הוא תנועה שמשהו רוצה לצאת לפועל, הוא בנה את זה בעיקר על ההיסטוריה, פילוסופיה של ההיסטוריה, שכל ההיסטוריה האנושית, והוא טוען שזה כל הפילוסופיה של העולם, זה שמשהו מסוים רוצה לצאת לפועל, רעיון מסוים, הרעיון האנושי רוצה לצאת לפועל, כדי לצאת לפועל הוא חייב לעשות תזה ואנטי-תזה, ואחר כך סינתזה, ולכן הוא תמיד דיאלקטי. והתנועה הזאת של הדברים לצאת לפועל, תזה ואנטי-תזה וסינתזה, זה בעצם ככה מסבירים את העולם. לכאורה, זה ממש דומה למה שאמרתי. ההבדל הוא, ואז אני אגיד את הדוגמאות, ההבדל הוא כזה, ההבדל הוא קריטי כמו שאמרתי. ההבדל שלא נהיה הגליאנים, ההבדל הוא כזה, שהגל אמר, אני יודע מהי הדיאלקטיקה. תבינו איפה פה זה, כמה זה נורא. הוא בא ואמר, יש דיאלקטיקה, ואני מסרטט אותה. אז זה התזה, זה האנטי-תזה, וזה הסינתזה. איזה נושא? הפילוסופיה של העולם, כן. הוא אומר, הפילוסופיה של העולם בנויה עם שלבים. נגיד למשל, כמו שהרב קוק אמר לגבי בניין הארץ, לאומיות. הוא אמר שצריך את התזה של לאומיות, האנטי-תזה כמו שגם כן. עכשיו, למה זה נורא? כאילו, זה הכי הפוך. תגיד זה נורא במשל, כי זה מאוד קשה כשנדבר בלי משל. תגיד, קרל מרקס, משהו... רגע, לא. נתת משל, הרב קוק. הרב קוק, שכולם יודעים. כנראה כולם יודעים את המשל, אז זה יכולים להצליח. רק כולם נותנים משל, אז מה שייך. אין בעיה, אני רק חייב להביא את המשל שיש לי, ולא את המשל שלך. כן, כן, כן. אין בעיה. אוקיי, בסדר, אז... אני מוכן.
כשאתה אומר, זה התזה, זה האנטיתזה וזה הסינתזה. אני יודע את הדיאלקטיקה, מה אתה בעצם אומר פה? אתה אומר פה, אני מבחוץ, אני אלוהים. אני יודע את כל הצדדים. זה הנקודה, פה עוברים מהגן עדן לגיהנום. זה ההבדל בין, תכף אני אגיד את הנוסחה שהיא לא גיהנום, אבל שדגל זה גיהנום כבר בדוק. מה שאני מתכוון, שאני אומר שיש רצו ושוב, זה דיאלוג, זה אומר, חייב להיות ככה, שזה אומר, אני לא יודע את האמת. משפט מפתח. זאת אומרת, אני רק חלק, בגלל שהעולם הוא בשלבים האלה, אז אני רק חלק. איזה מהצדדים? לפעמים אני קצת, זה לא רק שני הצדדים האלה, שני הצדדים האלה הם כותרות, וזה גורם שכל התורה מלאה להראות את הבריאה כבאמת כהתנגשויות של הרבה בחינות. ולכן תמיד אתה תהיה רק חלק, ולכן אם אתה תלמד את התורה, ואתה תגיד, מה? זה אברהם אבינו. שנייה, כן, ואם אתה תגיד לילד שלך, אני מעביר לך את התורה, קיבלתי את התורה, במסורת אני יודע. זה הגל. לא, כן, זה לא התורה, כי אתה הופך את עצמך לאלוקים. אתה חייב להגיד לו, אני לא יכול לדעת את האמת. אני מעביר לך מה שקיבלתי, וזה טוב שתמשיך אותי. אבל תדע שבארץ ישראל יש יהודים אחרים, שהם חושבים אחרת, והאמת נמצאת רק אצל כל האנשים ביחד. כן, אחד הוא יותר חזונישניק, אחד הוא יותר בריסקאי, אחד יותר לוקח את הבחינה הזאת, וזה ההבדל הקריטי. עכשיו אני יכול להגיע לדוגמאות, אבל חייבים להבין את ההבדל. אם אתה חושב שאתה שולט על כל הדיאלקטיקה, ועל כל הצדדים, ואתה יודע את האיזון ואתה זה, אז אתה בעצם אלוהים, זה מה שהשם רצה להביע לך שלא. הבעיה, אפילו להבין את זה, לא צריכים להיות הגליון, אפילו להבין את זה. מה אתה מתכוון? אפילו להבין שאני באמת לא יודע, ויש שני צדדים, ואני לא יכול לעשות איזה זה. זה גם אלוקות. זה גם אלוקות. נכון, אבל זה ניצוץ ואתה חלק. זה ניצוץ של אלוקות, זה ניצוץ. צלם אלוקים. צלם אלוקים, אבל לא, זה לא רודן, זה לא דיקטטורה. התלמידים של עגל היו דיקטטורים. כי אם אתה חושב שאתה יודע מה השני חושב, אתה האנטיתזה שלי, אתה משלים אותי, אני יודע, אז אתה דיקטטור. אפילו לדעת עגל זה historical, so it's constantly changing. אבל הוא יודע לאיפה זה הולך. לא יודע בקודם מה איפה זה הולך. הוא יודע, עגל יודע. לא, זה אם יכולים לדעת... הסוסייטי והמהלך המחשב זה דינמיק. changing constantly. אבל עגל יודע לאיפה זה הולך. לבפריה, בריס החוי, back you can say it, now forward. עגל כתב, אני יכול להגיד לך מה הוא אמר. גם מרקס אמר שהוא יודע. מרקס אמר שהוא יודע, שמעמד הפועלים מתמרד. ואז יהיה ככה, ואז יהיה... הם יודעים. המון מידע וידע. לא בדרך נביאה. לא בדרך נבואה, הוא חושב שהוא מתקיף. כי הוא חושב שהוא... הוא יודע הסינתזה כבר לפני זה. הרב קוק אמר, הוא ידע כבר מה... יש כאלו אנשים שהם מוצאים וכן יודע. חלק. חלק. הבעיה זה הבעיה שזה קאנסטנט. הבעיה זה כל הזמן יש עוד אי אפשר להיות ללקים אפילו לדעת רגל זה משהו זה קאנסטנט זה דינמיק זה משנה כל הזמן איפה הלקים לזה שיאפשר אני לא רוצה להיכנס להשקפה של מרקס, אבל זה מאוד בולט למשל זה לא הוודאות שהוא יודע, כן? The absolutism זה בעיה, אנחנו לא הולכים לנתח עכשיו את מרקס ואת קריסת הקומוניזם או את הסטליניזם, כן? לא, באמת, הדבר הזה זה דבר חשוב מאוד להבין מה היה בברית המועצות, אבל זה לא הנושא עכשיו, אז לא ניכנס לנתח את זה. יש בזה איזשהו אגד, אמירה, שאני יודע את שני הצדדים, אני כביכול רואה את הדברים מהמקום השלם, וזה מנוגד לתפיסה של האמונה ושל האלוקות, שאומר, יש משהו מעבר
שאתה תמיד לא יודע, ואתה תמיד חלק. Not because it's going to evolve. nicht wegen sie geht evolve. לא בגלל שאתה מעורב. No, אפילו זה geht nicht evolven. המשל שנתת שעומד לו, שזה... It could only involve, therefore there's no spot where you stop. When he says in Marxism is good, because what happens in Marxism and socialism is because the synthesis and the undersynthesis are always taking that to the fullest. Spas what he wants to say is זה לא דומה, זה יותר גרוע, אני אומר שזה הנפקמינה בשתי הדברים. You cannot be 100% on that side. זה משפט מאוד מאוד חשוב, שבעצם התפיסה הזאת היא להבין שאנחנו תמיד נמצאים בדיאלוג ורצו ושוב בין הלא מובן למובן, בין האינסוף כן? אז זה אומר, זה המשפט. אנחנו לא יודעים את האמת. זה משפט מאוד מאוד חשוב מבחינת התורה והיהדות והחיים והבריאה, שאנחנו לא יודעים את האמת. מי יודע את האמת? השם יודע את האמת. אז מה אנחנו עושים? אנחנו פועלים את החלק שלנו. תגיד, אם אני לא יודע את האמת, אוקיי, אז אני אגנוסטיקן, אני ספקן. אז אני לא יודע את האמת, אני רק חלק, אז אני לא יכול לעשות כלום, אני לא יכול להתווכח על כלום, אני לא יכול לדפוק על השולחן ולצעוק. חבר'ה, זה עוול, זה לא צודק, חייבים לשנות את זה. אתה לא יודע את האמת, מי אתה שתגיד? אז זה לא, כי הדיאלוג הולך פה כך, שאני יש לי את החלק שלי, והחיים שלי כולם הם מתוך החלק הזה, זה המקום שלי. אבל אני לא דיקטטור על חלקים של אחרים, כי אני מבין שאני רואה ככה, אחרים רואים אחרת. זאת אומרת, יש באמת להשם, כמו שיש 12 שבטים, ככה יש בתורה הרבה הבנות, ואני מבין שההבנה שלי היא אמיתית והיא נכונה, ואני צריך לדפוק על השולחן ולצעוק, ולפעמים גם לתת מכות, ולפעמים לעשות מה שצריך, בהתאם להבנה שלי. לפעמים גם לקבל מכות. הרב נותן את הדס, דס התורה, דס אלוקים, דס מסורי, כאילו כביכול אנחנו צריכים לקבל את החלונים ואומרים זה ששבט אלוקים אמר והם עושים נכונים, זה רק חלק מהדיאלוג עכשיו. לגבי הגויים, גויים, חלונים. כמובן שפה השאלה מגיעה באמת, אז מה באמת איך אני מתייחס ביחס לגויים? לחלונים. אותו דבר בעניין הזה, זה לא אותו דבר, זה חלק מהתורה. כן, בסדר. זה חלק מהשבט כה. בסדר, אבל מבחינת התפיסה, כרגע הוא חושב בדיוק כמו האנגלי. כרגע מדברים על התפיסות, לא על האדם. לא משנה, אוקיי, גם וגם, לא אכפת. בסדר, העיקרון ברור, זה ודאי שזה השאלה המתבקשת פה. לגבי דתות אחרות. זה מה שאמר, אותו דבר. לא אמרתי דתות אחרות, לא אמרתי גויים, אמרתי יהודים, ישראלים, שבטי כה, רק מה שאנחנו קוראים חילונים. בסדר. זה חלק מהאנטיתזה וזה חלק מהתורה, אתה אומר. לא, זה לא חלק מהתורה, כי הוא אומר, אני עובד עבודה זרה, אני כופר בתורה. אני לא מאמין ב... לא עובד עבודה זרה, הם אומרים שמע ישראל השם, אבל הם לא אנשי הלכה, חילונים מתל אביב. טוב, זה כבר בעל הרצף, זה שנייה, אז רגע אחד. זה חלק מהתורה, אתה אומר? רגע, אתה מדבר איתי על הרצף, שנייה. בוא נלך על הקיצוני ואז נדבר על השאלה. הקיצוני זה אחד שהוא כופר, והוא עובד עבודה זרה, וזה לא משנה כרגע אם הוא יהודי או גוי, כי מדברים על הדעה. לא עובד כמו. אני רוצה להבין. רגע, תן לגמור. הם מדברים על, השאלה המתבקשת פה זה באמת מה זה אומר ביחס לגויים. אם אני לא יודע את האמת, מה זה אומר ביחס לגויים. אז ביחס לגויים זה מורכב כמובן. שמצד אחד, אני אומר כן, אנחנו, כל היהודים, כל אלה שלומדים את התורה, כל 12 השבטים. תורה. מה? שהם קוראים בארץ ולוחמים בצבא, למה תורה? יהדות. יהדות. אצלי זו אותה מילה. זה כל מי שיהודי, 12 השבטים, כולנו, אפילו כולם ביחד עם הסנהדרין. אנחנו עדיין לא יודעים את האמת. יש סנהדרין של דורות אחרים, שיגלו דברים שאנחנו לא יודעים. זאת אומרת, גם כל האורגן, הקיבוץ, היהודי, עם הסנהדרין ועם יושב איתם רבינו הקדוש, רבי יהודה הנשיא וכותב את המשנה, עדיין זה לא ייצוג של אלוקית, זה לא אלוקות. זה המקום שלנו עכשיו, בבית דין אחר יכול לגלות עוד דברים אחרים. תשאירו משהו למשיח. יכול לגלות עולמות חדשים. אז מצד אחד אנחנו מסייגים את ידיעת האמת שלנו, אז מילא עולה השאלה, רגע, אז מה עם כל האנשים 70 אומות שאומרים דעות אחרות? אז אני אומר בזהירות המתבקשת, מצד אחד נכון, יש באמת הרבה דברים שנמצאים בכל מיני עמדות
שיכול להיות שהן פסולות מבחינת הקונספט שלהן, אבל מבחינת האנושי, זה עמדות אנושיות, טיעונים, עמדות, חוויות, הרגשות שאומרים, ככה יש טענה כזאת, ככה צריך לעשות, ככה לא צריך לעשות, כן? טיעונים שהם באמת, יכול להיות שאנחנו לא, אין לנו, אנחנו לא יכולים... אפשר ללמוד מהם, אפשר ללמוד מהם. לפני אפשר ללמוד, שאנחנו באמת, אנחנו לא, המסגרת שלנו היא לא מכילה אותם, במובן הזה שכן, אנחנו יודעים את זה וחשבנו על זה, וזה לא ככה, לא, אני לא מכיל את זה, לא יכול להיות שאני עדיין לפני זה, באמת לא יכול להיות, בטוח. יש המון, כן, בקבלה זה נקרא ניצוצות שנמצאים וכולי, אבל בשפה רגילה, כן? עכשיו השאלה, האם אני יכול ללכת ללמוד מהם? פה התשובה היא מורכבת. כי אם אני מעתיק מהם איך שהם אומרים את זה, אז אני מעתיק את זה עם הקונספט השלם. שיש קונספט שלם, שישו היה המשיח, או ש... מעלה את הניצוצות מהקליפות. אוקיי, אז לכן אמרתי, זה מורכב. מצד אחד, כן, בפירוש המגבלה הזאת אומרת שיש הרבה דברים שאנחנו כולנו, אפילו עם ישראל, זה לא היהדות כולה. אנחנו לא יכולים להקיף את האלוקות. בפירוש כן. אני אומר, מצד אחד התשובה היא כן, זה באמת פותח פתח, שגם עמדות אחרות יש בהן הרבה, למה היא נפקא מינה אם אני עכשיו לא מעתיק מהם? נפקא מינה לכבוד. כבוד. מה שאתה אומר זה... כבוד, שאתה לא תגיד, הוא אומר שטויות. לא. יש לו משהו. זה כמו שהחז"ל שאמרו לא הולכי ישראל לגבול אצלו כדי להרבס להם גיידים. מה הכוונה גיידים? זה בחינה כבר של... שזה כבר להוציא מהם כל אחד... אתה מדבר על להוציא. אני אומר לפני, אני לא יכול להוציא, אני איש פשוט. לכבד אותם. אתה אומר כבוד. מה הכבוד? כבוד שהוא לא אומר שטויות. יש לו משהו לתרום. מהר, וזה... מה ההבדל? אם אני מבין את זה, זה ככה. בן אדם שאומר שאני לא מבין, הוא גם מודה שיש משהו, יש אחד שמבין, יכול להיות. רגע, איזה סוגים? סתם. הוא מסרג עכשיו. בן אדם אומר שאני לא מבין, יש לי הערכה, אבל הוא מודה. בן אדם שאומר שהוא מבין, גם יש לו הערכה או משהו למשהו שהוא לא מבין. באיזה צורה? אם בא הגליון או משהו ואומר שאני יודע שיש אנשים שמבינים ויש אנשים שלא מבינים ואני עומד בחוץ. ואתה אומר שמי שעומד בחוץ זה באמת, וואו, זה terrible. לא, אבל עכשיו אני רוצה להבין איזה מקום אתה עומד כשאתה אומר, נו, אני לא בחוץ כמו הגל, אני באמצע, אבל אני מאוד יכול להגיד שיש שני דברים. איפה אתה עומד? אתה באסיר? כל זה אכנס בקו החום זה נקרא. באסיר או לא באסיר? אני לא מבין. כל זה אכנס בקו החום. יפה מאוד. ברור מה שהוא שואל? הוא אומר, אתה עוד יותר גרוע מעגל. אתה אומר, אני לא בחוץ, אבל אני יודע שאתה עגל בחוץ ואני בפנים, אתה... ואפילו באסיר אתה אומר, אתה לא אומר שאני בחוץ ואני... כן, ואני גם לא בחוץ. גם בגיילה וגם לא, בכל. כשבן אדם אומר למישהו, אני מבין מה שאתה מבין ואני אסביר לך מה שאתה... אני לא סתם אומר את זה, אני... אחרי שאמרת שאני טמבל, זה שאמרת... נכון. אני רוצה להבין מה... איפה את? אני אגיד לך את האמת, אני לא יודע תשובה. זה ההבדל ביני לבין עגל. תכלס המיידה. אני לא הכל יודע, נחשוב על זה אחר כך ביחד. אחר כך ביחד נחשוב, אני לא יודע. כל הרעיון הזה שאני יודע להגדיר את ההגדרות ולתת תשובות, אתה צודק, זה באמת... איך הגעת לזה? אני מקבל אותך, אתה צודק. אתה צודק, אני לא יודע תשובה. זה לא צודק, יש לו טענה, ואני אומר, ברגע שאני אומר אני לא יודע, אז אני באמת אומר, אני לא עושה איתו מניפולציה ומשחקים. אז הטענה באמת אומרת, נכון, אם אנחנו מותר לנו לא לדעת, אז אנחנו לא עגל. אני אומר, נכון, עגל פה ואני פה ואני פה, אבל הוא אומר, רגע, יש פה דברים שלא הכל מסתדר. אבל אתה נותן יותר הערכה, אתה אומר, עכשיו אני יכול להעריך את המקום השני. כן. זה מה שאני רוצה להעריך. נכון, וזה מה שאמרתי מקודם, זה מהחלק שלי. לכן אמרתי, אני אפילו אצעק את האמת שלי. אני צריך לצעוק אותה, ואני צועק אותה מכל הלב. מכל הלב אני צועק אותה. ואני אגיד לשנות. אבל כי זה החלק שלי, זה המקום שהחלק שלי, זה התפקיד שלי, זה העולם שאני חי בו. אני חי בעולם, כן, במקרה או שלא במקרה, יש פה עוד כמה מיליארדים. אבל זה לא משנה. אני חי בעולם, אם גם לא היה אף אחד, זה היה אותו דבר מבחינתי. אני חי בעולם. ואני פועל בעולם שלי, מתוך האמת שהיא מתגלה בעולם שלי, זה האמת שאני
צריך לפעול לפיה, והיא מועילה לי והיא מכוונת אותי, אבל היא לא מוחלטת. זה החלק שלי. ולכן אני רוצה שאחרים יצעקו עליי בחזרה הפוך. לא שאני אהיה לבד, אני היחיד שיצעק. אני רוצה, תצעק עד רבה, תגיד אתה, לא, אני רואה הפוך. ואז ביחד נצא משהו. החסם סוף, נגיד, גם חשב ככה? לא יודע. By the way, get it of English? My question is like this. I probably made a mistake. I'm not sure. Saying is, I thought maybe the following thing, because they mentioned before the idea of socialism and so I was thinking the following thing, but I'm not sure of Nishkan expert of Hegel that according to Hegel, both sides, whoever creates that side is fully there. Meaning, say you cannot create the two sides by thinking maybe there's another side. It's something. It's a process that people go to the extreme. Usually it's Mishigun. You as a person outside can see the system, but the person alone, which are the two sides, cannot have that ability, because if they have that ability, you're not going with a strong point. You're not killing millions of people. Let me finish. I thought that the difference is that over here, the difference. אני לא מבין כלום, תרגום. אוקיי. הוא אומר, בשביל שהדיאלקטיקה תעבור, אתה חייב להיות בצד הזה שאתה נמצא בו לגמרי לחלוטין, כי אם אתה נמצא במקום, אם אתה נמצא במקום שאתה אומר, רגע, אולי הצד השני טועה, אולי הצד השני צודק, ויש כבוד גם לעמדה שלו, אז אתה לא לגמרי נאמן לצד שלך. EF שלי is there, okay, אבל, I understood before, to him, if you say to the religious experience, it is a roots of a shoif, the difference, that's what I thought, I'm not sure he's saying that even the Rutzoi and even the Shoy it's not complete. They alone have already within that you're maybe a brisket, but you know at a particular point, someplace, you know, you have to know it. Vice to the other side too, so therefore the intensity maybe of the both sides are not so intense. So and that's why there's ability to have a dialogue. That's what I thought he's saying, I'm not sure. Yeah, that's what he's saying. He's saying that... הוא מבין אותך שאתה אומר שהרוצה ושב חייב לעבוד בצורה כזאת, שגם כשאני ברוצה, אני לא לגמרי שם, כי אני מבין שיש מקום לשואב. וגם כשאני בריסקר, אני לא בריסקר לגמרי, כי יש לי מקום לחזונישניק. יש סיפור... רגע, לא זמן לי. כשאני חזונישניק, אני לא יכול להיות לגמרי חזונישניק. טענה ידועה. No, not the טענה. That's what I thought he meant. לא, שככה זה עובד. אבל אני שמעתי טענה, אני שמעתי שבן אדם, כשהוא תרגם לי, הוא תרגם לי שיש פה בעיה. שבן אדם לא באמת יכול לחיות את החיים שלו ב100%, אם הוא לא באמת בטוח שהוא צודק. למשל, יש שאלה, גם שאלה, אבל זה לא. שאלתם, אני לא חייב לענות. אני רוצה להסביר אותך. להסביר שבהגל, וכל התופעות הנגטיביות כל הצד זה צד קיצוני לגמרי. ואי אפשר להיות סינתסיס בלי שיש שני צדדים שהפוכים כולם. כאן, אם זה religious חוויה, אם כאן, יש משהו שבצד זה, יש משהו כשאתה במצב שזה, שרוצוי, אתה יודע שיש גם שוי, וכן, בשוי ואתה יודע שיש משהו שרוצו, והדיאלקט זה קנסנס, זה מצבי כל הזמן, ויש משהו שזה גובר, ויש משהו שזה גובר, ואם כאן כל הסינתזה זה לא קיצוני, זה לא קיצוני, וזה מאפשר הדיאלוג, בהגל אין זה לדיאלוג, הדיאלוג אחר כך, הקיצונית גורם לדיאלוג. אני מסכים, כן, מסכים. I'm not sure שזה זה גזוק. אני מסכים, כן. I'm not sure שזה אמפדן שאל, זה לא בגדרחת. אתם מכירים את הבדיחה על האורתופד? מה הבדיחה? על האורתופד. אני לא זוכר, אולי סיפרתי את זה. אפשר לחזור. מה זה? לא סיפרתי? זה משהו חשוב מאוד. אורתופד? הבדיחה הכי לא מצחיקה, זה ממש חשוב. בדיחה על האורתופד, אמר את זה יהודי מפורסם מהציונות הדתית. הם יודעים מזה. אתם יודעים... לא, הם יודעים מי הבן אדם שאמר. לא, זה לא. אוקיי. אתה מתכוון למחי אברהם? זה לא. אז מי אמר את זה? אחד בשם סדן. הוא אמר את זה, כן. בשם סדן, זה סדן. אמר כזה דבר, הוא אמר, מה יהיה המהפכה הבאה בעולם? המהפכה הבאה תבוא מאורתופד יהודי. אמרתי לך, מאורתופד יהודי. למה? כי מה היה המהפכות של ההיסטוריה האנושית? בהתחלה בא משה רבינו ואמר שהכל תלוי באמונה, מונותאיזם. אחר כך להבדיל בא אותו האיש ואמר, הכל זה הלב.
אחר כך היה מהפכה של, אנחנו מדלגים שלבים, פרויד, שאמר הכל זה היצר, המיניות, הכל זה היצר המין. ואם ככה, אז השלב הבא, זה צריך להיות אורתופדיה. למה יהודי? כי כולם היו יהודים. למה זה לא מצחיק? בגלל שזה סוגיה מרכזית בתורה. זה איקווה סדר משיחת. לא, אתה מתחיל באמת מהסוף. למה אתם מתחילים מהגימטריות? כל ההיסטוריה, הסיפור הזה, זה הצלם של דניאל. דניאל אומר שההיסטוריה האנושית הולכת מהראש לרגליים. כן, זה לא בדיחה, כי זה ספר דניאל בא לומר שההיסטוריה האנושית הולכת מהראש לרגליים. ואולי רוב, לא יודע כמה אחוז מהקבלה בנוי על הדבר הזה. שהמהלך האנושי הוא מהלך שהוא מתחיל מאיזושהי תפיסת זהות של ראש לתפיסת זהות של רגליים. ויש לזה אריכות, כן, עקבתא דמשיחא זה ציטוט חלקי מתוך עולם שלם שמדבר על זה. והיה עקב תשמון. מה? זה ציטוטים חלקיים, אבל יש מודלים שלמים מדניאל ובקבלה ובספרים, בלי סוף על כל הדברים האלה. Is this another cycle בהגל? רגע. מה? זה עוד שלב, זה עוד... לא, למה אני חושב שזה רלוונטי לסיפור הזה? כי כל המודל הזה, אם מבינים את המשמעות, למה באמת העולם עובר מהראש לרגליים? למה זה ככה? מה? אני לא יודע, תסביר בבקשה. למה זה ככה? אז בלי להיכנס לפרטים, זה דוגמה, כן? מונח פה בעצם איזשהו משהו, כן? זה לא עגל, זה באמת בערי, יש על זה המון, כל התנועה של החיים, התנועה האנושית, התנועה ההיסטורית, היא תנועה מהרגע הראשון היא מנסה לחבר בין שתי כתבים שהם לא יכולים להיות ביחד. זאת אומרת, האישיות של האדם או תפיסת האדם בראש, התפיסה הפילוסופית, מההתחלה הבריאה היא בין שתי דברים קיצוניים שאי אפשר לשטח אותם למשהו אחיד. ולכן יש איזושהי תנועה גם שכלית, דיאלקטית וגם היסטורית, חווייתית, שהוא בא להסביר בזה את הכל, אבל שהיא לעבור מקוטב אחד לקוטב השני, כדי לחבר, אז מתחילים מפה, הולכים לפה, לא ניכנס לפרטים. מה שני הכתבים? לא, אני לא אכנס למודל, זה מודל אז החזון איש זה הראש והבריסקה זה הרגל. תגיד איך שאתה רוצה, אבל זה אומר שאנחנו נמצאים פה בעצם... לא לזלזל, פשוט לשים את זה במקום. אני רק אומר שלא חייבים לפרש פרשנות אחת. אני אומר, יש עיקרון, אפשר לפרש ככה, אפשר להתווכח על הפרשנות, אבל העיקרון הוא ודאי נכון, שיש כתבים שאי אפשר לשים אותם ביחד, לשטח אותם לאיזושהי פילוסופיה אחת, או חוויית חיים אחת, או מודל אחד, ולכן האנושות כל כך מתרוצצת. כי הבריאה באמת לא בנויה כדבר שאפשר לעשות אותו אחיד. שימו לב, יש תופעה נורא מעניינת, שההלכה היא הרי תמיד חותכת, תמיד מכריעה. בסוף חייבים להכריע, במצוות הלכתיות חייבים בסוף להכריע, והכל מוכרע בסופו של דבר. וזו תופעה שהיא מאוד... קשה לחיות איתה, קשה לחיות עם עולם שהוא כולו סדור, כולו מוכרע, כולו חד משמעי. זה קשה, יש בזה קושי. ומהצד השני, העולם של ההגדה הוא קיצוני הכי לצד השני. אין שום דבר חתוך בהגדה. הרי ידוע שאם אתה מנסה להגיד איזשהו משהו חד משמעי שכתוב בהגדות חז"ל כך וכך. אין דבר כזה. אם זה כתוב, אני מבטיח לך שנמצא במקום אחר אפילו. זה עיקרון. זה שתי עקרונות קיצוניים, כן? בעולם נורמטיבי אין ההלכה כל כך חתוכה, גם בהלכה זה ככה, זה בהלכה למעשה. ההלכה חותרת אל המעשה בסופו של דבר. למה שונים דברי בית שמאי בפני זה? בעיקרון רוצים... תוכל לשנות. כן, כי יש צורך לשנות, אם לא, אז לא, רוצים הלכה. גם הלכה זה בנוי ככה. נכון, בנוי בדיאלקטיקה, אבל בסופו של דבר זה חותר תמיד להכרעה. זה מדבר על הסופו, הסופו של דבר. עשייה צריך איזה כיוון. כן, הקושי הוא שיש שולחן ערוך שהוא מאוד סגור. זה לא קושי. יש קושי. לא, אני אומר שזה לא קושי. לא קושי, קשה. קשה לחיות עם שולחן ערוך שהוא חתוך ככה. כל דבר אתה מסודר לך כבר. בן אדם רוצה... זה הייתה הברירה שלך, אם אתה רוצה לקרות את השולחן ערוך. זה הלכה למעשה. יכול לקרות את זה כקריאה של הלכה. אבל יהודי פשוט, יש לו קושי. זה נאי. אנשים ככה אומרים. מדברים על זה, לא אני ארצה. עכשיו זה קיצוני הדבר הזה, זה נורא קיצוני. זה שבהגדה אין שום הכרעה, זה נורא קיצוני. ליבוביץ'.
לא, זה היום יוניס נתן שיעור חיים על זה. לא, כי אתה עמדת את ההלכה בניגוד להגדה, זה לא נכון כל כך, כי בהגדה אין שום למעשה, לכן אין לך... לא, אין למעשה מוגדר, ההגדה מחנכת אין שום אותה. למעשה. מה זאת אומרת, ההגדה באה להגיד לבן אדם איך לחיות, איך להתנהג, כל הלבוא. ההגדה לא אומר, מספר לך סיפור. לא, אבל זה נועד שנלמד מזה דרכי חיים. זה דרכי חיים, ההגדה נועדה לחנך אותנו לכל מה, ההלכות זה חלק אחד. אבל אין מישהו שיכול לכפות עליך, אתה צריך להאמין ככה וככה. בדיוק, אין מישהו שיכול לכפות. על עשייה יכולים לכפות, על האמונות אי אפשר לכפות. מדויק, בסדר, בדיוק, זה מה שאני אומר. יש פה שתי דברים קיצוניים. בהלכה זה הכל סגור, בהגדה הכל פתוח, לא סגרו כלום. וזה קיצוני ביחס להבדיל דתות אחרות, זה קיצוני. ואתם יודעים, בגלל זה כולם מכירים, שבגלל הבעיה הזאת, אז כולם מכירים את ישעיהו ליבוביץ', שבא ואמר, בגלל הקושי הזה, הוא היה מאוד קיצוני, בגלל שהוא, את העניין הזה שאי אפשר לשטח את הכל לאופן חד ממדי, הוא לא ידע. הוא רצה שהכל יהיה באמת הסבר אחד להכל, ולכן יצא לו דברים נורא קיצוניים. אז הוא בא ואמר, אוקיי, אז היהדות זה רק ההלכה. אין אגדה, אין דעות, אין רגשות. אי אפשר להגדיר יהודי רק לפי המעשים שלו. פסח זה רק מעשה ומרור. רק לפי המעשים, זה בעצם. ולמה? כי הוא אומר כי האגדה נורא פתוחה. כל אחד עושה לפי הטעמים. יש אגדות פעם אתה אומר ככה, ומישהו אחר באגדה פעם הוא מפרש ככה. אין הגדרה. בהלכה יש גם כזה. אבל בהלכה יש הגדרות בסופו של דבר, בהגדה הכל פתוח. בסוף שומרים את אותה הלכה פחות הכל פתוח, בהגדה הכל פתוח. יכול להאמין מה שאתה רוצה, ולחשוב מה שאתה רוצה, עיקר שאתה עושה מה שאתה עושה. פעם יש מקובלים, ופעם יש אנטי מקובלים. לא משנה מה שאתה חושב ומה שאתה מאמין, עיקר אתה עושה מה שכתוב, אז אתה יהודי. זה מה שהוא אמר, זה מה שהוא אמר, וזה קיצוני מאוד כמובן. כי למה? כי למה באמת בהגדה הכל פתוח? וכנגד זה בהלכה זה מאוד מאזן. אי אפשר לחיות ככה, מה? איך אי אפשר לחיות? רק ככה חתוך. לא, אבל ההגדה זה קיצוני לצד השני. אבל ההגדה קיצוני, תגיד איזה דעה, תגיד איזה תפיסת עולם. זה נותן לך ברירה. זה שייך לדבר הזה. זה בעצם הפתיחות האינסופית של ההגדה, היא בעצם אומרת שבאמת אין איזשהו סגירה. אין אמת אחת. שאין פה אמת אחת שזה, אבל אין אמת אחת, ואז אנשים מבינים, אין אמת אחת, אוקיי, זה אין אמת בכלל. לא. יש פה באמת איזשהו, אנחנו חלקים של חלקים, לנו זה נכון, לדור הזה זה נכון, לי זה נכון, לכל הבריאה אולי זה נכון, אבל זה חייב לבוא בצורה של הרבה בחינות שמתנגשות. חייב לבוא. כמו שזה בא ככה בפרשיות בחומש, זה בא ככה גם בהגדה. וכמו שאתה אומר, גם בהלכה זה עובד ככה, אבל בסופו של דבר זה חותך הגדרות, לכפות ולמעשים, כן? אז זה מבטא את התכונה הזאת של, אמרתם, בתנ"ך או בחז"ל, זה גם בתנ"ך וגם בחז"ל. האם זה לא קצת מלאכותי כל המהלך הזה? זה סתם בגלל שיש לך צורך ליישב את התנ"ך. אין לי שום צורך ליישב, אני בא ללמוד מה התנ"ך רוצה לומר. שנייה, בגלל שיש לך צורך ליישב, כי זה מלא סתירות, אז לא, אתה היית צודק. היחיד שיש לך מה להגיד, נכון, זה סתירות. יפה, אוקיי. נכון, אתה היית צודק. אלו ואלו, בסדר. אז אתה היית צודק, אז הסטטיסטיקה, התשובה היא סטטיסטיקה, התשובה לשאלה שלך היא סטטיסטיקה. כי אתה היית צודק אם אתה בא, ואתה מוצא סתירות. אז אתה, כמו שאתה אומר, אין לך ברירה רק להמציא שזה ככה. זה דבר כזה שזה... כן, הבנתי. אבל למה הסטטיסטיקה עוזרת לנו? כי כשאתה קורא באמת ברצינות, וגם את החומש וגם את ההגדה, אתה רואה סטטיסטית שזה לא סתירות, זה פשוט בכוונה, זה שיטת כתיבה. יש, כמו שאומרים, כמו שאומרים, זה לא בא בפיצ'ר. אתה רגיש היום לסתירות האלה. לא יודע, אתה רגיש... באמת המחקר הוכיח את זה, לא אני. תן לענות, שנייה. אתה רגיש היום לסתירות האלה, אני אסביר לך מה אני מתכוון. למשל, אם אתה מסכים שהיה גישה, אני כן רוצה לנקוט משל, אם אתה מסכים שהיה גישה אצל החכמים, שהם, ערך החיים היה מאוד חשוב אצלם, הם התנגדו לעונש מוות. בוא נגיד, אם אתה מסכים, זה לא כל כך פשוט, אבל בוא נגיד, נניח שאתה מסכים שזה. אז מה הם עשו? אז בעצם, כך אמרו, הם התחילו להטיל כל מיני מגבלות שבעצם לא יצואר ציור מעשי לנש בן אדם. אז בעצם, מה זה? בעצם למה? אם אתה, האמת שלך אומרת שאי אפשר להרוג בן אדם, למה אתה מחויב להמציא כל מיני טכניקות? אז מה התשובה? אני חושב באופן, אני יכול להגיד לך באופן כאילו קצת
אולי באמת הם רוצים לבטל, אבל הם יודעים שזה לא יתקבלו, זה משהו פוליטי, אז הם צריך להגיד שזה... אבל אני מדבר על משהו אחר. אתה רוצה לא. לא, אני מדבר על משהו אחר. יש משהו שגם הם לא מבינים, הם יודעים שיש חיוב מיסט. אני לא מצליח להבין לאיפה אתה לוקח אותי. אני מדבר על... בסוף ביטלו ממש. אני לא מבין לאיפה אתם לוקחים אותי, מה קורה פה? אני לא מבין מה הולך פה. אני דיברתי... אמרתי לך, אם אתה לא תגיד משל, זה קשה מאוד. אתה צריך להגיד משל. אתה לא רוצה משל שלי, בסדר. אתה יכול להמשיך את השיחה איתך? אני... אפילו אם חז"ל היה בהם. לא, אני לא מבין מה הולך פה. אתה לא נותן לי לדבר. אני מבין, אני חושב שזה משל מאוד טוב. אפילו את המחזל ואלה מן ההגבולס auf nicht hagerer Mensch. אבל אם רואים שהם, זה noch gelost andere Chazals besuchen, Mishech weiß, heulich bekannt Skife, jeilich למisa. אז מראים שיש דבר להם זה הבעיה, אני אמרתי אז מה הטענה שלי? הטענה שלי שבאופן באופן שלי יש לי זמן שבאופן עמוק הם מתנגדים, אין להם ברירה, זה לא שיש איזה מהלך כזה, יש להם גם להמית, יש להם גם מידה, גם זה וגם זה, במקום אחר הם כתבו, אני אין לי שום מושג באמת למה אתם מדברים על משהו שאני פשוט לא מבין על מה אתה תגיד משל, אני לא אגיד, שנייה, לא אכפת לי להגיד משל, אנחנו באמצע לדבר, תן לי לדבר איתך. אני דיברתי על הפרשיות בתורה. דיברתי על זה שכשקוראים את התורה והחוקרים עשו על זה עבודה מצוינת, ולכן היום זה כבר מאחורינו. כשחוקרים את הפרשיות בתורה, רואים שהסתירתיות שמה, שמופיעה בהרבה שיטות, היא שיטה, זה לא שיש סתירות, היא שיטה לכתוב עם סתירות. זה מה שזה, זה 50 שנה. זה ברור. זה ברור לפי התפיסה שמהם 50 שנה. אני לא יודע אם לפני 2000 שנה זה באמת היה סתירה. אבל איך זה קשור למה שאני אומר? כשכתבו את החומש, כשמוישה רבינו כותב את התורה, האם במקרה יש לנו שם סתירות כי, תשמע, לא מבינים, או שזה שיטה שהוא כותב אותה בכוונה עם סתירות. שיטה לעשות R מ-JMP. זה מה שהוא אומר. הוא אומר שה-R, בכוונה יודעת ש-JMP לא יכול להסתדר, ואם כל זה כותב בזה, אז הוא מכריח לי שיש לכתחילה שיטה כזאת. אז זה כאילו שמישהו שאל שאלה, אז במקום לענות לו, אתה אומר, אבל לא, זה כל כך מטופשת, צריך להיות שיש איזה היגיון בטיפשות שלו. אתה לא שומע מה אני אומר. בן אדם שואל שאלה, אומר סתירה. אז באמת אני אומר בן אדם שואל שאלה, אומר סתירה, סתירה אחת. בעיה, אם יש תירוץ טוב, יש תירוץ טוב. אם אין תירוץ טוב, צריך להודות על האמת שהתירוץ גרוע. עוד סתירה ועוד סתירה ועוד סתירה. בשלב מסוים שיש כל כך הרבה, אתה מבין שיש פה שיטה. אז הסטטיסטיקה מלמדת את זה והמחקר מלמד את זה. בוא נפתח חומש. אני אומר, יש מחקר וסטטיסטיקה שזה מלמד שמישהו עושה את זה בכוונה. הוא עושה את זה בכוונה, זה שיטה, יש כזאת שיטה. חסידס מלא עין. מה פירוש? אני אומר, הכותב בכוונה, כותב לך בשיטה כזאת. מי אמר? אני אגיד את המועד, אתה משלם בקבולה, בגלל שבן אדם עשה שטות פעמיים. לא פעמיים. אומרים על שוק, זה שיטה, אני מבין אותך. ההבדל בין שיטה לשוטה זה י' וו'. פעם מסוים, זה כבר שיטה, זה לא מקרה, זה שיטה. זה שיטה ושוטה. יש מצד אני מבחינת הזמן חייב לסיים. ואז אני לא בורח, אפשר להמשיך, אפשר שיעור שני אם תרצו, אפשר לדבר, אבל אני לא רוצה, לא אוהב להרחיב את המסגרת, מעבר לזמן. כמה הספקתם מהשיעור שלך? אחר כך נדבר, אני רוצה לסיים את המסגרת ואז אפשר לדבר. אני רק אסיים עם סיפור שבדיוק סיפרתי לאורי עכשיו, זה עלה לי וזה קשור לזה מאוד. סיפרתי לו שאבא שלי היה... פיזיקאי? מה? כימאי, אקדמאי בטכניון בחיפה, היה בצבא, שילוב של מדע עם הצבא. היה שמאלני קיצוני, היה
גם בבית ובדעות, וגם היה באגודה נגד כפייה דתית, וכמעט נבחר לכנסת אפילו על המפלגה של מה שהיום, איך קוראים לזה היום? שמאל, מרץ, שמאל קיצוני. איך קראו לזה אז? רץ. לא, זה עוד לפני כן, זה לפני כן, הרבה קודם. זה מדברים עכשיו בשנות הכף, תש"כ משהו. אז, והוא מספר לנו את הסיפור, כל הסיפור שלו, שאני מכיר, התחיל, שנסע פעם באוטובוס בצבא, ובטעות התיישב ליד בחור עם כיפה, בחור דתי, כיפה סרוגה זה היה, והבחור הוא היה חוצפן, אנחנו מכירים אותו עד היום, היה חוצפן, ואיך שהוא רואה שמתיישב לידו בחור, קצת בוגר, אקדמאי, אינטלקטואל, אז הוא אומר לו, אתה יודע שאתה לא, הוא אומר לאבי, אתה יודע שאתה לא יודע שום דבר את האמת על העולם, על החיים. ואבי חושב, מה הקוף, הדינוזאור, הבבון הזה, אומר לי עכשיו, כאילו הוא הרי, והוא אומר שהיה לו בטח באותו שנייה 10 תשובות, בעקיצות, באירוניה, בביטול, בזלזול. אבל הוא אמר, אבל ידעתי שזה נכון שאני לא יודע את האמת. אז לכן אמרתי לו, אתה צודק שאני לא יודע ואתה האחרון שתדע. אז הוא ראה שהוא פותח איזה פתח, אז הוא אמר, בוא נבדוק. ומזה יצאה השיחה, ומזה הסיפור שלכן אני פה היום. הסיפור הזה בעיניי הוא מאוד חשוב. הוא היה יהודי. הסיפור הזה מאוד חשוב. אם אתה מאמין באלוקים, אם אתה מאמין בקדוש ברוך הוא, אם אתה לא, תנו לי להגיד המסורת שלי מהסיפור הזה מבית אבא, שאם יש לך אמונה, מה זה אמונה? מה זה נקרא הקדוש ברוך הוא? שתמיד כשמישהו אומר לך שאתה לא יודע את האמת, אפילו שההוא מבחינתך נמצא בצד השני של הכי טועה, תמיד תגיד לו דבר ראשון, נכון. אחרי זה תגיד לו גם אתה לא יודע. ואז אתה יכול להגיד לו, אתה גם לא יודע, תתווכחו, אף פעם אל תהיה אלוקים, אל תהיה אלוקים, בוא נמצא ביחד, בדיוק. תמיד תדע שנכון, אני באמת לא יודע, זה האמונה, זה הטוב. תודה רבה.